מהקאנס כאן בארץ, מרכז הפיתוח שלנו בישראל. בשבוע שעבר נתתי הרצאה דומה באוסקול, כנס אופן סורס העולמי, בארגון של הוריי, ואני שמח לראות כאן הרבה פרצופים מוכרים ובעצם לדבר לקהילה כאן. אני יכול להדגים את קלטורה, לספר לכם טיפה מה אומר אופן סורס וידאו ולספר קצת על ארגון עמותה שהקמנו בשם ה-Open Video Alliance, וסגווי טוב מההרצאה של בוקסי, וידאו היום כמובן תחום מאוד חם באינטרנט. יש לנו קושי טכני אחד בזה שקשה להדגים סטרימינג וידאו באינטרנט בלי אינטרנט. אני חושב שטיפה מאוחר לנו כי יש לנו רק 20 דקות, אז אנחנו פשוט נראה כמה סקרינשוטים ונסתפק בזה. כן, אבל תעזר עד שנתחבר כאן עם מאוחר. מה שקלטורה עושה, היא בעצם מפתחת את מערכת הקוד הפתוח הראשונה לנושא של וידאו. מה שמייסקול עשו בדאטאבייסים, מה שפיירפוקס עשו בבראוזרים, מה שרדט מעל לינוקס עשו לתחום מערכות ההפעלה, קלטורה מפתחת לתחום הוידאו. מה שדבר הזה אומר, שיש לנו סט של כלים, טכנולוגיות, וויג'טים, וורקפלואוס, אינטגרציות, SDK, עם כל אותם באזוורדס שכולנו דיברנו עליהם כל היום, בעצם מותאמים לעולם הוידאו. זה אוסף של כלים שמאפשרים להקים את היוטיוב הבא. ובצורה יותר קונקרטית, זה אוסף של כלים שמאפשרים לאתרים כמו ויקיפדיה להוסיף יכולות וידאו מתקדמות בלי הצורך לשדרג בעצם את המערכות הקיימות, אלא על ידי זה שהם מוסיפים איזשהו לייר של וידאו. מה הדבר הזה אומר בפועל? זה אומר שיש סדר גודל של השקף הזה, מלפני מספר שבועות נדבר כאן על 30,000 אתרים, הדבר הזה גדל בקצב מסחרר, היום אנחנו מדברים על יותר מ-35,000 אתרים שבעצם התקינו את הכלים של קלטורה על מנת להוסיף יכולות וידאו מתקדמות. בואו נראה כמה סקרינשוטים של מה הדבר הזה אומר, אבל יש כאן כמה דוגמאות מרשימת הלקוחות. מי בעצם PBS בוויקיפדיה, אוניברסיטת סטודיו, פפסי קוק, בעצם מגוון שלם של אתרים. ואני אוהב בהרצאות קצת לדבר על דוגמאות לשני סוגים של לקוחות. יש לנו לקוח אחד בשם פוטו בייבי, שזה אתר שיודע לחבר מכשירי אולטרסאונד, ובעצם לאפשר לאנשים לקחת את ה... תכני המולטימדיה מתוך מכשיר האולטרסאונד הישר לפרופיל הפייסבוק של העובר של הכל נולד שמפתחים בצורה לחלוטין חסרת גבולות. מצד שני יש לנו חברה בלקוח או שותף בשם ווילוק שמאפשר לאנשים להקליט צוואות, אנשים שחושבים שהם עומדים למות יכולים להקליט צוואה שיש לה איזשהו תוקף משפטי מסוים. בעצם עולם הוידאו, אם אתם מסתכלים על שתי הדוגמאות הקיצוניות האלה, ידעת לקחת אותך הקלטור, לוקחת אותך מהעריסה אל הקבר ועוד מיליון אפליקציות אחרות שבאמצע. תכננתי להראות כמה מהאפליקציות האלה, אבל בעצם בלי המשק קצת קשה להראות. אם אתה יכול לקלטורה.com, אז נוכל להראות כמובן בלייב. בעצם הפעילות שלנו מפוצלת לשני צדדים, הצד, וזו גם שאלה ששאלו אותי, אבל איך עושים כסף מהדבר הזה, או איך מתנהג הקהילה אל מול העסקים, ואני מרגיש את זה ביום יום, כי הכותרת שלי לפיתוח עסקים בקהילה, בשני הדברים האלה יכולים או לא יכולים להסתדר ביחד, זה מאוד תלוי איך בונים את התשתיות. אנחנו החלטנו לפצל את האתר שלנו לשניים, יש לנו את קלטורה.org וקלטורה.com. קלטורה.org זה אותו אתר קהילה שאני מקווה שכמה שיותר מכם יקחו בו חלק, שמפתחים את הכלים, ותכף אנחנו נדבר הרבה באבסטרקט, ותכף נראה כמה מהכלים האלה, מפתחים את הכלים, מפתחים את האפליקציות, בעצם באיזה עולם כזה של בלגן, קלטורה.com, דומה למה שעשו בוקסי מול מידיה סנטר אופן סורסי, אנחנו עשינו לעולם הוידאו, לוקחים את הכלים האלה, אורזים אותם לחוויה משתמשת יותר צפופה, מציעים סט של שירותים נלווים, שעושים את זה בעצם משהו שהקהל הרחב יכול לצרוך. אז בואו נראה באמת כמה דוגמאות של מה זה אומר מערכת לניהול וידאו בקוד פתוח. בבקן אנחנו מדברים על איזושהי מערכת של ניהול תכנים. הרבה אנשים כאן מכירים את ג'ונלה, פלון, מודל, דרופל כמובן, וורדפרס, כל המערכות האלה הם סוג כזה או אחר של מערכת CMS, Content Management System. אבל כשאנחנו באים לדבר בעולם הוידאו, נושא של ניהול תכני וידאו הוא דבר שצריך טיפול מיוחד. סוג האנליטיקס שאנחנו רוצים הוא שונה, סוג המטה דאטה שאנחנו רוצים על הוידאו הוא שונה, האינטגרציה של פליירים לתוך מערכת ה-CMS, זאת אומרת, יש איזו רמה של מורכבות, במיוחד לאור זה שמדובר בהרבה מאוד פורמטים, צריך להמיר אותם מפורמט לפורמט, צריך לפתח את הפליירים, והדבר הזה מקבל טיפול שלם באיזשהו סט של כלים בקאנדינג כאלה. כמובן שהבקאנד הוא רק החלק של הקרחון שמתחת למים, החלק שמעל המים זה הפלייר,
הפלייר, מחשב עליו בתור פלייר בכללותו, מה שאומר שבעצם זה שילוב של פלייר, שזה החלק שממש מראה את הווידאו, אבל איזשהו סט של ממשקים מסביב לפלייר. אם זה היכולות להתחבר לאקשן בטנס שמסוגלים לעשות דברים כמו סקרים, או לקבל הערות, ובעצם לקרוא לצופים לאיזושהי פעולה יותר אקטיבית, בדרך כמובן סקינינג, שיירינג, סושיאל שיירינג וכל הדברים שאנחנו רואים בדבר הזה. כמובן שהפלייר הוא לא עומד לבד, הפלייר הוא תמיד, הוא כמעט תמיד חלק מאיזושהי גלריה, חלק מפלייליסט, בדרך כלל שאנחנו צופים תכנים, במיוחד תכנים קצרים יותר, חוויית הצפייה היא חוויה של אוסף של תכנים, להבין מאותה חוויה שאנחנו יכולים לקרוא לה חוויית ה-lean back, באינטרנט הרבה פעמים חוויה היא חוויית lean forward. אנחנו בעצם מציעים איזשהו מגוון של כלים שיודעים להתאים לשני סוגי החוויה האלה, והגלריות הם חלק משמעותי מזה. דרך ערוץ נוסף שהוא ערוץ מסחרי זה כמובן ערוץ הפרסום, יכולת להכניס תכני פרסום, והתכנים האלה יכולים להגיע או מרשת מפרסמים, או שהאתר שמשתמש בכלים האלה יכול לטעון את הפרסומות לבד, הפרסומות לא חייבות להיות פרסומות מסחריות. יש לנו הרבה אתרים שמשתמשים לצרכים של מלכ"רים ועמותות, ואז הם פשוט מעניינים את התכנים שלהם שהם רוצים לפרסם לגבי חלקים נוספים באתר. מרכיב מאוד משמעותי ממה שאנחנו עושים קשור ביכולת לעודד אינטראקציה והשתתפות. אחד הדברים שאנחנו רואים היום קורה בעולם הווידאו הוא מעבר ממה שהיינו קוראים לו וידאו 1.0 לוידאו 2.0. בעצם אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה הקצרה של הווידאו ברשת, אנחנו רואים שהרבה מהאתרים הראשונים שהטמיעו פתרונות וידאו היו חברות מדיה. למה? כי החברות האלה הן החברות שהיו להן את הסטרימינג. הפקת הווידאו היא תהליך שבעבר היה תהליך מאוד יקר, אז מי שהיה לו את הקונטנט היו חברות של סרטים, חברות הטלוויזיה ודומיהם, שבעצם הדבר הראשון שהם ניסו לעשות ברשת היה לשכפל את חוויית הקולנוע, את חוויית הטלוויזיה. חוויה שהיא חוויית לינבק של בעל קונטנט מרכזי שמשדר את התכנים, ואמר, במקום שאני אשדר את הכבלים אובר דאר או בקבל, אני פשוט אשדר אותם אובר אייפי אליך לדסקטופ. כל דבר הזה אני קורא לו בכותרת וידאו 1.0. עבר שלב מ-Web 1.0 ל-Web 2.0, שהוא אותו עולם חברתי, השתתפותי, קולברטיבי, שמאפשר בעצם שיתוף של הגולשים בתור שותפים בחוויית הגלישה ולא בתור צופים פסיביים. המקביל שלו קורה היום בעולם הווידאו. אבל כמובן שגם כאן יש מגבלות טכנולוגיות. זאת אומרת, שאנחנו עכשיו אומרים, אנחנו נפתח את תכני הווידאו להשתתפות הקהל. הדבר הזה כרוך בשינוי טכנולוגי שצריך לקרות. המקום הראשון של הדבר הזה מתחיל הוא בכל נושא האפלודינג והאימפורטינג. ואחד משכבות הכלים האלה שדיברנו עליהם היא השכבה שמאפשרת לאנשים להשתתף בתהליך היצירה ומאפשרת להם ממשקים נוחים על מנת להכניס תכנים למערכת. הדבר הזה יותר גדול מעוד פעם, זה קרחון גדול וזה הקצה שלו, אבל יש כאן שינוי פסיכולוגי משמעותי מאוד בקריאה לפעולה שאני אומר לצופים, בואו ותהיו שותפים מלאים בתהליך היצירה. אני חושב שדוגמה מצוינת לזה, זו דוגמה באחד השותפים שלנו, אתר בשם פוטבול, למשל, שהוא אתר של חובבי כדורגל, שמאפשר לאנשים ליצור עמודי מידיה אהובים עליהם, מאפשר להם לתרום תכנים, בין אם הם ציבור במגרש, בין אם הם מביאים את התכנים האהובים עליהם מהקאנטים שלהם במקומות אחרים, מאפשר להעיר הערות בדיוק על הדבר הזה וכו'. כמובן שהדבר הזה מקבל משנה תוקף, אנחנו מדברים לא על חוויה שהיא חוויה של אנטרטיימנט, אלא חוויה שהיא למשל חוויה לימודית. הרבה מהשותפים של כתוב והרבה מהלקוחות מתעסקים בנושא של חינוך למשל. אוניברסיטאות כמו אוניברסיטת הרווארד, אוניברסיטת סאונד בקליפורניה, העבירו את מערכת הכיתה הלומדת שלהם לפלטפורמות מהסוג הזה באמצעות כלים של כתוב, ושם כמובן החוויה של העצמה של התלמיד, היכולת שלו להשתתף באופן אקטיבי בתהליך הלימוד, במקום לשבת אחורה ורק לראות סרט ב-National Geographic או Discovery. אם לוקחים את כל מה שאמרתי עד עכשיו צעד אחד קדימה, המקום הבא שאנחנו יוצרים הזדמנות להשתתפות זה בעצם לא רק בהשתתפות בהעלאת תכנים, אלא השתתפות פעילה יותר בנושא של רימיקסים של תכנים. הדבר הזה הוא יכול להשתמש כמו בדוגמאות כאן לדברים שהם גם מסחרים, במקרה הזה זה עם מערכות לקידום של סרטים שעשינו לאוניברסיטת סטודיוס ולדיינסגייט. בדוגמה התחתונה אנחנו רואים כאן אתר שהזמין את הגולשים לעשות איזשהו רימיקסים של תכנים שבמקום נועדו לטלוויזיה. לקחנו במקרה לנטן איזשהו מובייל קרייר, היה לנו סדרה של ספוטים בטלוויזיה, אנשים היום
בדרך כלל באמצעות הטיבו או הפוקסים מתעלקים על הפרסומות האלה, וכאן הם הציעו לאנשים בעצם לקחת את אותם חומרים ולתת איזשהו סטייטמנט אישי. הדבר הזה עוד פעם, יש לו משמעות מרחיקת לכת בגלל שהוא משנה את מערך הכוחות בין הצופה לבין יצרן התוכן, והוא יוצר מערכת שהיא מערכת שיתופית. הדבר שמאפיין את קלטורה זה בעצם הפתיחות של הארכיטקטורה הזאת, ואנחנו הקמנו ארגון נוסף שנקרא The Open Video Alliance, זאת אומרת, אני יודע שצריכתי להראות לכם את זה, ואתם יכולים ללכת theopenvideoalliance.org, ומי שיבוא לפגוש לנו בביתן כאן בחוץ, אנחנו ניתן לסטיקרים אם היו אורלים. הדבר הזה הוא איזשהו ארגון מטריה לכל הארגונים שמתעניינים בנושא של קוד פתוח לוידאו. זה שבוקסלי עדיין לא חברים בארגון שלנו, זו תקלה שאנחנו נתקן אותה עוד היום. ארגונים כמו מוזילה, ויקיפדיה, וגם ה-CDN מתחילים כמו אקמיים וחברות מערכות ההפעלה כמו רידד, כולם שותפים בארגון הזה שמטרתו להקדיש משאבים, לעודד את החינוך, לעורר את המודעות של הרבה מהדברים שדיברתי עליהם היום, אבל כאן זה דוגמה שימושים מסחרים לדבר הזה, ויש להם משמעות מרחיקת לכת. הרבה מהדברים האלה יבואו לידי ביטוי מאוד משמעותי בהמשך השנה, שוויקיפדיה יעלו את יכולות הוידאו על כל אחד משבעת מיליון המאמרים בוויקיפדיה. הדבר הזה קורה בהמשך השנה אחרי עבודה של שנה וחצי של איזושהי דאטה מוצלחת. יש המון הזדמנות להשתתפות. לכל אנשים שכאן בקהל יש הזדמנות להשתתף, בין אם ביצירת תכנים, בתרומה בקוד, בהטמעה של מערכות, בפיתוח אפליקציות, ב-Open Video Alliance או באתר הקהילה של הדוקלטורה.org. מתנהלת עכשיו תחרות מפתחים, יש אפליקציות מדהימות שאנשים מפתחים, בין אם זה אינטגרציה, מערכות מתקדמות כמו Google Web, דרך שיפורים לאינטגרציות קיימות כמו Drupal ומודל, דרך פיתוח של פלאגינים בכל המערך הזה ודברים האמת שהם מרחיקי לכת מבחינת מה שהם יכולים לעשות, כמו היכולת לזהות אובייקטים בתוך וידאו, לעשות אוטומטיק טרנסקריפשן של הקודים בתוך הוידאוים האלה, עוד איזשהו מערך שלם של כלים. אז המסר שהייתי רוצה שייצא מהטעימה הקצרה הזאת, שיש המון הזדמנות להשתתפות, אנחנו כאן עם מספר אנשים, זוהר כאן, תמור כזו, זוהר מנהל הקהילה שלנו. בישראל, אשמח לדבר עם כל אחד מכם על איך וידאו יכול לעזור לכם לשפר את חוויית הצפייה, לשפר את האינטראקציה עם הגולשים ובעצם להתקדם לתוך אותו עולם של הוידאו תיכון. תודה רבה.